אצל החרדים על המושג מציאות של גאולה, כי למה גלינו מארצנו? כי חטאנו. מפני חטאינו גלינו מארצנו. אז מתי תהיה גאולה? שנחזור בתשובה מחטאינו. אבל אם אתה מתבונן על עם ישראל, אתה רואה שעדיין יש חטאים. כתוב בפירוש בפרשה שלנו, פרק למד, פסוק ב', ושאבת עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו, ככל אשר אני מצווך היום, אתה ובניך, בכל לבבך ובכל נפשך, ואז, ושב השם אלוקיך את שבותך, וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים, אשר יפיצך השם אלוקיך שמה, אם ילד אחריך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך, ומשם יקרחך ויביאך, השם אלוקיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך, וכו'. קושיה טובה. אם כן, אבל אתם רואים שיש עכשיו קיבוץ גלויות. זה חצי עם ישראל. זה היה טעות. היה טעות. לא צריך. זה סתם. אמנם התירוצים האלה חלשים, אבל נשארה הקושיה. אתה רואה, ושב השם אלוקיך, אבל שבת עד השם, ושב השם אלוקיך יש בך. תירוץ. אומר הרב קוק, בספר מציאות קטן, עמוד מם ב', ושבת עד השם אלוקיך. למה עד? זה בפסוק א'. למה לא כתוב כמו בפסוק י' כי תשוב אל השם אלוקיך? הוא אומר, זה לא אותו דבר. תשובה עד השם, תשובה אל השם. מניין? גמרא, פסחים נ' עמוד ב', עד השמיים, מעל השמיים, לא לשמה עד השמיים, לשמה מעל השמיים. זה הגמרא. אומר, אף אנו נאמר, תשובה מיראה, שהיא למטה במדרגה, היא תשובה עד השם. עד ולא עד בכלל. תשובה מאהבה נקראת אל השם. אם תשוב רק עד השם, היינו על ידי מלך קשה כהמן. אבל תשובה מהירה היא לא מספקת. אלא זה התעוררות הדידן. אחר כך, ושב השם אלוקיך את שבותך, ויתן לך תשובה מאהבה, ושב וקיבצך. תשובה מהירה, תשובה מאהבה. תשובה עד השמיים, תשובה מעל השמיים. תשובה עד השם, תשובה אל השם. תשובה גדולה ומעמיד עליהם מלך שגזירותיו קשות כהמן. בגמרא, סנהדרין סעזעין עמוד ב', אמר רבי אליעזר, עושים תשובה, נגלים, לא עושים תשובה, לא נגלים.
אמר רב יהושע, עושים תשובה, נגלים. לא עושים תשובה, מעמיד עליהם מלך שגזרותיו קשות כאמן. שניהם צודקים. תשובה שלמה, גאולה שלמה. תשובה לא שלמה, מלך, גזרותיו קשות כאמן. איזה פטיורה, איזה היטלר, איזה משהו. גאולה לא שלמה. אבל גם גאולה לא שלמה זה שווה. וגם תשובה לא שלמה זה שווה. אותו דבר הוא אומר במאורות הראייה. איתנים, דרשה לשבת תשובה, א', עמוד קוף נון ה. צריך התערותא דלתתא, בעצמנו, ויש על ידי ריבונו של עולם. ואז יש ישועה גדולה, ועל ידי תשובה מאהבה, זדונות נתהפכו לזכויות. אבל מעמיד עליהם מלך קשה כאמן, תשובה מיראה. אחר כך תשובה מאהבה, עד השם אלוקיך, עד השמיים, שלא לשמע. עד השם, ולא עד בכלל. יירא מפני דברים אחרים. העונש במשפט. תשובה מאהבה, מכוח גדולת השם יתברך בטובותיו, שאין להם קץ אל השם ממש. השם ישב אותך, שתהיה שב מאהבה. תשובה מיראה. ייסורים. ייסורים. תשובה מאהבה. על ידי תורה. היגיע בלימוד. על ידי ייסורים, זה מתחיל. עולה תריעה, א', שין למד ה'. כן? מה? מאורות הריעה, איתנים, דרשה לשבת תשובה, א', קוף נון ה'. עכשיו, עולת ראייה, א', שין למד ה'. עושים לא לשמה עד השמיים. עושים לשמה מעל השמיים, אמרו חז'ל. תשובה מיראה עד השם. ולא עד בכלל, תשובה מאהבה אל השם. אפילו אם תשוב רק עד השם, דיינו על ידי מלך קשה וכדומה, אמנם זה די להתערות עדידן, אבל אינה מספיקה עדיין לצורך שלמות ישראל. אחר כך, ושב השם שותך, ייתן בלבך תשובה גדולה אילאה, תשובה מאהבה. כלומר, זה יסוד חזק וקבוע, שלוש מקומות. כלומר, יש מדרגות. תשובה קטנה, גאולה קטנה. מתוך גאולה קטנה, תשובה יותר גדולה, גאולה יותר גדולה, וכן הלאה. לומר שזה גאולה שלמה היום, לא נכון. לא עשינו תשובה שלמה. וגם רואים את המציאות, יש אויבים, יש זה. אבל לומר שבכלל לא הייתה תשובה, לא נכון. בכלל לא הייתה גאולה, לא נכון. מאמר של הרב קוק, מאמרי הראייה באמצע בערך, שופרות. דרשה בחורבת רבי יהודה החסיד בשנת בתשרי תף רש סדי ה, השנה האחרונה למותו. יש, דיברנו על זה פעם. שופר, איל,
או מהדרין. שופר כל בהמה, כשר. שופר פרה, פסול. אבל אם אין משהו אחר, תוקים בשופר פרה, אבל לא מברכים. יש תקע בשופר גדול לחירותנו, תשובה עליונה, או חוזרים לארץ ישראל, מאהבת ארץ ישראל. שופר בינוני, לאומיות. כל העם יש לו ארץ, אנחנו רוצים ארץ, אנחנו רוצים להיות בני חורים. תשובה פסולה. תשובה כמו מפרה ומטמאה, פקליורה והיטלר, ככה הוא קודם שם היטלר, הם תוקים בשופר הפסול של הגאולה. אז זה לא מברכים, כי לא מברכים על הרעה. לא אומרים כל הכבוד להיטלר, ששט, מדבר שטויות, צריך להרוג אותו, להרסק אותו. אם כן, אז זה כבר נמצא בעקדת יצחק של רבי יצחק הרמה, שער, טוב על הפרשה שלנו, סוף שער המאה. כן? אתה אומר שהיטלר היה שליח אלוקי. כן? מה? שופר גדול? שופר קטן? אבל כל דבר בא מהשם. אבל זה לא אומר שהם מברכים. אתה, אני יודע מה, פרי חדש, שחיינו. נפלת במדרגות, שברת את העצמות, זה מהשם, שחיינו. לא, לא מברכים. לפעמים מברכים ברוך דיין האמת. או, נכון. כלומר, זה דבר רע, אבל זה מהשם ואנחנו מקבלים. אז אי אפשר לברך על דבר רע. בשמחה. על מה דיברנו? עקדת יצחק. הוא מציין 10 שלבים. כל זה גם מבואר באריכות, במאמר של רבינו, הרב סיודה. מדינת ישראל כהתקיימות חזון הגאולה לנתיבות ישראל, חלק א', עמוד ק"ז, וגם בעמוד ק"ג, פעמיים. יש לנו כבר 5 במקום. 3 הרב קוק, 2 הרב סיודה, 1 עקדת יצחק. פסוק א', והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והקללה, הקללה, אשר נתתי לפניך, המן. שלב ב', ושיבותי לבבך, בכל הגויים, אתה תעשה חשבון נפש, כשאתה נמצא אצל הגויים, אשר ידחך השם לקחה שמה. אתה מפוזר בגויים, תעשה חשבון נפש. ומה חשבון הנפש? ושבת עד השם אלוקיך. ושמעת בקולו. קושיה, נראה. כוחון אשר אנוכי מספך היום, אתה ובניך ו... שלוש, ושב השם מקיבצך. 4, ואתה תשוב ושמעת. 5, כי תשמע בקול השם. 6, תשוב אל השם אלוקיך. טוב, התבלבלתי בחשבון. 5, תשובה, 5 גאולה. תשובה, אפשר לסגור את הנה. גאולה. מתוך הגאולה, תשובה. ארץ ישראל עושים תשובה. אז יש עוד יותר גאולה. עוד יותר תשובה, עוד, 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 עוד. 5, 5. ככה רבי יצחק הרמה
בקדת יצחק. וכן, באורות התשובה מפורסם י"ז ב' אור של תשובה אורות התשובה. כשרוצים באמת לשוב, אף על פי שמעוכבים בשביל כמה מיניות, איך אומרים? ידוע. כמו מחמת בלבול דעת, או מחמת חלישות כוח, או מחמת יכולת לתקן דברים שהם נוגעים אדם לחברו, העלבת אותו, אז מה יהיה עכשיו? הוא מושמץ בכל המדינה. הרקת, גנבת, אין לך כסף, הולדת, מה זה עולה זה? אף על פי שהעיכוב הוא גדול מאוד, והלב מוכרח להיות נשבר מפני ידיעת גודל החובה המוטלת על האדם, לתקן כל פגמיו באופן יותר טוב, יותר שלם מכל מקום. כיוון שהרצון לשוב בתשובה הוא אמיץ, הוא באמת רוצה. זה התחלה. כשרוצים באמת לשוב, אז אם אתה רוצה, למה אתה לא שב? בלבול דעת, חלישות כוח, דברים אדם לחברו. אבל הוא באמת רוצה לשוב. אף על פי שאין בכוחו עדיין לסלק את כל המיניות, צריך לקבל את ההערה הזאת של התשובה בתוך תוכן המתאר והמקדש עד שירזוז. גם התשובה הזאת היא תשובה. אף על פי שהיא לא שלמה. כי אמרנו, היא לא, יש מיניות. אם היה לו יותר כוח, היה מתגבר עליו במיתיות, אבל הוא לא מתגבר. על כל פנים איזה תשובה. עד שלא יזוזו. אל תתייאש. אל תגיד, אני לא מצליח לעשות תשובה. אל תתייאש. תמשיך. משוך. מפני, עד שלא יזוז מפני עיכובים של אי השלמת התשובה. נכון, יש עיכובים, תשובה לא שלמה. אל תזוז, תמשיך, תמשיך. אל תזוז מכל רוממות ומכל עלייה רוחנית שהוא רואה לו, על פי קדושת הנשמה וצביונה הקדוש. אל תגיד מי אני, מה אני לא אצליח, אני חוטא ופושע נאלח. אבל יש לך נשמה קדושה. אתה יודע מה כוח הנשמה הקדושה? קדושת הנשמה וצביונה הקדוש? תמשיך, תמשיך, תמשיך. זה לגבי כל אחד מאיתנו. אל תזלזל במה שיש ואל תשלים ממה שיש. אל תזלזל בתשובה קטנה ואל תשלים, זה מספיק תשובה קטנה. לא. שמח, תשובה קטנה, מושך הלאה. זה לא קשור לנושא שלנו. בינתיים, זה הדרכה לפרט, הדרכה מאוד חשובה. וכשם שזהו כלל גדול אצל היחיד, כלל גדול, זה לא פרט. למה זה כלל גדול? כי כולנו פחות או יותר במצב הזה. כולנו רוצים לעשות בתשובה, ואנחנו מקרטעים בדרך. לא, לא בתשובה הזאת, בתשובה, כידוע. אבל זה גם... ככה הוא אצל הציבור בכללותו. כידוע הרב קוק, זה לא רק תורת הפרט, זה גם תורת הכלל. בעניין הפרט, גם בעניין הכלל. הפרט מתוך הכלל. פרט הוא כלל. כלל הוא פרט. פרט הוא כלל הוא פרט. כלל הוא פרט הוא כלל. כל היוצא מן הכלל, פרט המלמד על הכלל, כלל על הפרט, כל היוצא מן הכלל, למד על כל יוצא, כלל, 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 כלל. הוא היחיד
עם הדרכת הכלל, לא יחיד. אחד היחידים. הערת התשובה, ישנה בישראל. עכשיו, בעם ישראל, יש הערה של תשובה. אנחנו לא רואים. אבל גם קודם לא ראינו. מעוקבים, מיניות, בלבול דעת, וכולו. העיכוב גדול. גודל הלב שבור מפני גודל החובה. אז למה אתה אומר זה תשובה? הרצון לשוב בתשובה הוא אמיץ. אף על פי שאין בכוחו לסכלי את כל המיניות. אותו דבר הכלל. יש הערה של תשובה. בכללותו. הערת התשובה ישנה בישראל. איפה אתה רואה? הערה של תשובה. גם הפרט. הוא לא עושה תשובה שלמה, אבל הוא עושה קצת, קצת תשובה. איפה אתה רואה שעם ישראל עושה קצת, קצת תשובה? היא התעוררות חפצה של האומה בכללה. לשוב אל ארצה. אל מהותה, אל רוחה, אל תכונתה. באמת, אור של תשובה יש בה. ההתעוררות, התשוקה, בעברית מודרנית, התנועה, יש תנועה, תנועה ציונית. האומה רוצה בכלל אותה. לשוב אל ארצה. אז למה כולם עלו? קשה, קשה. אבל לאט עולים. אל מהותה. רוצים? לא להתבולל בעמים. להיות אנחנו. אל רוחה. רוצים הרוח שלנו. לא שהגויים יטמטמו. ותכונתה. שסולף ונפגד בגלות. באמת, אור של תשובה יש בה. אבל זו תשובה לא שלמה. חידוש גדול של הרב קוק. שהעם היושב בציון, היום, פה, שם, ברחוב, יש אור של תשובה. אבל הם לא מקיימים מצוות. נכון, אבל התחברות עם ארץ ישראל, עם עם ישראל, עם מדינת ישראל, איסור הגנה לישראל. חידוש, איפה זה כתוב? באמת הדבר מתבטא בבירור גמור. זה כתוב בפירוש בתורה. זה לא חידוש. בביטויה של תורה. ושבת עד השם אלוקיך, כי תשוב אל השם אלוקיך. הנה כתוב בפירוש. עד השם, אל השם. הוא לא מביא פה מקורות, עד השמיים, מעל השמיים, לשמע, לא לשמע. כתוב בתורה. התשובה היא תשובה פנימית. בפנים, בפנים, בפנים. בגין זה, הלב, יש תשובה. אלא שהיא מחוסה בהרבה מסקים חוצצים. זה לא פורץ החוצה. למה? מסקים. איזה מסך? בלבול דעת. או איזה בלבול דעת יש. חלישות כוח, יכולת. מסקים חוצצים. ואין כוח בשום עיכוב ומניעת השלמה לעכב את האור העליון מאופי עליונים. שום דבר לא יכול למנוע. האור הזה יבקע. לא כמו המתייאשים. יש חרדים מתייאשים. יש לאומים דתיים מתייאשים. בואו נקים מדינה טובה. אל תקים שום מדינה בזה. לא. אנחנו אומרים דתיים, אומרים שכחתי מה. מה? לא שומעים. לא אמרתי מדת יהודה, זה אמרתי קודם. אבל הם אומרים עוד משהו ששכחתי. אני אזכור אחר כך. צריך לעשות הסכמים פוליטיים עם ויתורים. הרי הם לא שומרים שבת. תפסת מרובה, לא תפסת. אז בואו נעשה. שבת מותר בבילוי, אסור בתעשייה.
אמנה. קוראים לזה אמנה. הרי ממילא זה אבוד. זה לא אבוד, שום דבר לא אבוד. סבלנות. שבויה. כמו שאומרים הערבים, לאט, שבויה. אז הם מיואשים. מה? בוודאי הם לא טובים. מה, אתה מוותר על חצי שבת? לא, כרגע יש. אסור בתעשייה, וגם עוד, אסור. אלא הם מכרסמים. בסדר? תילחם נגד הכרסום. אבל אל תתקפל מראש. במיוחד שידוע. איך קוראים לזה? אכל את הדג המסריח, ואיך זה? וקיבל את המכות, משהו כזה. אם תוותר חלק, אם לא תאכל את הדג המסריח, אתן לך מכות. אכל את הדג המסריח, וגם אכלת מכות. אם אתה תוותר על חלק, אתה לא תעצור את זה. הם מיואשים. הם לא רואים את האור. סוגריים. גם בגלות, הרב קוק ניתח הרבה. יש אור, אין אור. כתב על זה מאמרים רבים. אפשר לקרוא? לא. מצונזרים. מאמר, תעודת ישראל ולאומיותו, מאמר, אפיקים בנגב. איפה הם? מצונזרים. גם ככה מספיק מתבלבלים, לא מרקו. הגיע לארץ, פסק, הכריע. הוא ראה את האנשים. הרואה. הרואה, הראייה שרואה. אפילו ביידיש, קוק, זה להסתכל. סוגריים. קוק זה ראשי תיבות של קוימן קרר. קוימן, ערובה. קרר, מנקה. כנראה, משפחה, מנקי ערובות. אבל זה ארוך. קוימן קרר. קוק. קצר ולעניין. אז הרב קוק, הוא מנקי ערובות. מעניין. מלא, פיח, לכלוך. מנקי ערובות. איך כתוב הגמרא? סומה וערובה. עיוור בערובה. הוא עיוור וזה חשוב. כן. לא זוכר איפה קראתי את זה. תגידו, אתה יודע שאני זוכר. אז הוא מתקן ערובות. פעם סיפר לי מישהו, רצה לקרוא את המאמרים האלה. הגיע לספרייה של האוניברסיטה, חיפש, לא מצא. שאל את המנהל של הספרייה, אני מחפש ספר, כן, בבקשה, של הרב קוק, כן, בבקשה, איזה? תעודת ישראל ומיעוטו, אפיקים בנגב. אמר מנהל הספרייה הלאומית, רב ציודה לא מרשה. זה חופש אקדמי, אה? רב ציודה לא מרשה. נו, הקיצור, כמו שיש בגמרא, הווה אמינות. זה בסדר, הווה אמינה, אחר כך פוסקים. הרב ציודה קורא לזה במאמר התורה גואלת שבספר אור לנתיבתי גישושים, גישושים בגלות. זה אבא אמינא, נגשש. ככה, ככה, מעולה לגשש. הגיע לפה, חתך, אור של תשובה יש. ראה איזה אנשים פה. גם בחוץ לארץ היו הרבה אידיאליסטים. הנוער, במהפכה הרוסית, אידיאליסטים. הסתכנו, הפסידו רכושם, הפסידו לימודיהם, והלכו ולחמו בשביל האידיאל של סדק ושוויון. כמובן, טעו לגמרי, אבל אידיאליזם, מאמר הדור, אבל מצד שני, זה לא הולך. כופרים בתורה, כופרים בעם ישראל,
כופרים בארץ ישראל. מצופים מבית ומחוץ בכופר. יש אגרות של הרב קוק, הרב מילשטיין, שיש אגרות. איך להתייחס לבניו שהם כאלה. מאוד מסובך. אבל העם יושב בציון. הוא לא כופר בעם. הוא לא כופר בארץ. הוא אפילו לא כופר בתורה. לא, נכון, יש כל מיני כופרים, אפי קורס, כמה? 3%. 97% הם לא כופרים. הם מאמינים בתורה. אז למה הם לא מקיימים? בלבול דעת, חלישות כוח, אי יכולת וכו'. 97%. אני מדדתי, לא. מחקרים. הם לא נגד התורה. אז אם אתם לא מכירים, טוב, כבר קראתי, מספיק פעמים. כן. ראית המאמרים האלה? איזה מאמרים? מפיקים בנגב ו... ודאי שלא. רב סודן לא מרשה. הלוואי וכל מה שהוא מרשה קראתי. היה כבר טוב. והלוואי כל מה שככה קראתי, הבנתי. והלוואי כל מה שהבנתי וקראתי, זכרתי. עוד אני אצטרך את המאמרים האלה. יש לנו מספיק עבודה בלי זה. לא, אני לא קראתי מאמרים האלה. אני יודע מה כתוב בפנים. גישושים. יחס חרדי, שאלה, יחס אמון. מי? 97%? הם לא כופרים בתורה שבעל פה. הם לא יודעים מה זה תורה שבעל פה. הם לא למדו תורה שבעל פה. בלבול דעת. גם תורה שבכתב הם לא למדו. עכשיו כבר לא לומדים בבית ספר. אנשים באים לטיול בעיר דוד. דוד? אתם יודעים מי זה דוד? לא יודעים מי זה דוד. לא יודעים מי זה דוד. באוניברסיטה. פוסט דוקטורט בספרות. הפרופסור נותן הרצאה. 8 סטודנטים. עילית. מנתח טקסט של עגנון. עגנון כותב אברהם אבינו. אתם יודעים מי זה אברהם אבינו? כן, הוא. האבא של עגנון. הוא אבינו. רק אחד ידע מי זה אברהם אבינו. דרוזי אחד. הם לא יודעים איזה אברהם אבינו. זה נקרא כופר. כופר? לשונות הרמב״ם ברדווז. זה מי שמכיר את החלק הסותר. אתה כופר בתיאוריה של איינשטיין? כופר. ולמדת? חס וחלילה. לא לומד דברי כפירה. זה לא... הוא לא כופר. יום אחד דיברתי עם אישה מאוד משכילה ואינטליגנטית. אם אמרתי רש"י אומר, אמרה מי? רש"י. מי זה רש"י? אמרתי, זה רב גדול. לא שמעתי, איפה הוא רב? אמרתי, לא, הוא מת. או, אני מצטערת מאוד. מנומסת. אני משתתפת בצערך. היא לא יודעת מי זה רש"י. זה לא הולך. בן גוריון היה גם מצופה מבית ומחוץ לכופר. הרצל לא. הרצל אומר שאנחנו אומה על ידי אמונתנו. הוא היה תינוק שנשבע. תינוק גדול, שנשבע גדול. הוא לא היה כופר. הוא כותב הרבה דברים, שצריך תורה וצריך דברים כאלה. לא זוכר כל הציטוטים. הוא לא היה כופר. גם היה לו זקן. אמנם בלי כיפה. טוב, אז זה... פרוקספוזו זה משהו זקן. הוא לא נתן יד לאפיפיור.
אמרו לו, ילב, סקנדל, זה לא אכפת. הוא לא נותן יד לאפיפיור. כן. עוד פעם, מה? בתקופה של הרצל היה באופנה ללבוש צילינדר, אז הוא לבש גם צילינדר. הוא לבש צילינדר. אז הוא הלך עם כובע. כובע יותר מחרדי. יש הוכחה שמשה רבינו לא היה חרדי. כי הגובה שלו היה כגובה כניסה למשקדש. והוא לא נכנס ככה. ואם היה לו ספודיק, הוא לא יכול להיכנס. דחייה. היה לו שטריימל. שלא בולט למעלה. כבר התקדמות. ספודיק, לא? שטריימל, כן. למה בן גוריון היה כופר? מה? למה? מה פירוש למה? כי הוא החליט להיות כופר. מה? לא, הוא אמר, אין אלוהים, אין, אין, אין. סיפר, מה? בתנ"ך הוא מאוד האמין. בתנ"ך? כן, הוא מאוד האמין בתנ"ך. אבל הוא קיבל, הוא אמר, יצאנו ממצרים. איך יצאו ממצרים 60 ריבו? לא, 600 אלף. אלף זה משפחה, 600 משפחות בלבד. אחרת איך מ-70 נפש נעשו מיליונים? 600 משפחות. קריאת ים סוף, לא, ימי, שפל וגאות. זה כופר. סיפר הרב אליהו וישליסקי. כשהייתי נער קטן בבית ספר, עשינו סיור בקיבוץ בן גוריון. שדה בוקר, ונפגשתי עם בן גוריון, היה לו כזה שולחן, ומסביב כזה זר, שהיה כתוב, ישעיהו, יסוסו מדבר וצייה ותגל ערבה. אז הוא שאל אותו, זה ישעיהו א' או ישעיהו ב'? יצא מן הכלים. יש שני ישעיהו. ודאי, יודעים למה יש שני ישעיהו? יש ישעיהו שאומר, וחיטטו חרבותם לאיתי, וחני טוען מזמרות, זה ישעיהו שלום עכשיו. אבל יש ישעיהו אומר, אבוס עמים באפי ורמסם בחמתי ויעז לארץ נצחם, כל בגדיי הגלתי וכולו. מדוע אדום מלבושך? זה ישעיהו כחניק. אז הגענו לשני ישעיהו. עכשיו יש גם ישעיהו דוס. שומר שבת מחללו. ישעיהו דתי. יש גם ישעיהו סוציאליסט. הגיעו ל-11 ישעיהוים. כי לא יכול להיות שאדם, הוא גם אוהב שלום וגם נלחם. זה לא. זה יותר מדי בשביל אדם אחד. ונוסף לכך הוא מקיים מצוות, זה לא יכול להיות. 11 ישעיהו. שאלתי את ישעיהו מה הוא אומר על זה. אמר לי, מי ייתן כל עם השם ישעיהו? לא אכפת לו שיהיו, לא 11 ישעיהו, 11 מיליון ישעיהו. רואים איך הוא ענה ישעיהו? מלא שטויות במיץ. אני לא יודע את כל השטויות, אבל הרבה שטויות. יכול להיות שהוא למד, אני לא יודע, לא מכיר אותו. מה? היה כופר. אבל היה ראש ממשלה. אמר רב ציודה, כשהוא ראש ממשלה, מאוד מכבדים אותו, כראש ממשלה. עכשיו הוא כבר לא ראש ממשלה? לא, אין מילה אחת לכבד אותו. שם כופר. אבל הרצל לא היה כופר. הרצל אמר הרבה דברים של אמונה ושל קדושה. הוא לא ידע. אגב, הוא היה ספרדי. כבר ראיתם ספרדי כופר? זה מתרץ את הכל. אז איך הוא ידע גרמנית? זה בעיה. באחד מהשיעורים יש אחד אשכנזי, אבל הוא יודע ספרדית. בוגד.
הלנו אתה או לצרינו? כי הוא מדרום אמריקה, אז יודע ספרדית, הוא אשכנזי. זה שערוריה הדברים האלה. ספרדי שיודע גרמנית, אשכנזי יודע ספרדית. בסוף כולם התחתנו עם כולם, יהיה פה אסון עולמי. טוב, אם זה לא היה עצוב, היה מצחיק. על מה דיברנו? אם כן, אור של שובה יש. התעוררות חפצה של האומה. גם התעוררות לאומית. כל העמים התעוררות לאומית, גם אנחנו התעוררות לאומית. כל העמים צבא, גם אנחנו צבא. וגם בגלל המכות, רצח, היטלר. נורא. הרבה יהודים אחרי זה הבינו. הבינו שאין מה לעשות שם. אין, אין. אי אפשר לתת אמון באף אחד. בוא, צריך לזוז. כשהיו פוגרומים ברוסיה, גם הרבה יהודים ברחו מרוסיה. 97.5% לאמריקה, 2.5% לארץ. אמרו, בסדר, באמריקה וזה. אחרי השואה, זה לא 2.5%, זה הרבה. הבינו. אין מה לעשות שם. ויש חכמים שהבינו לפני כן, שהיטלר עלה לשלטון. סבא וסבתא של אשתי היו בברלין, העריכו, עברו לאנגליה. זה מה שהציל אותם. ואחר כך נולדה להם נכדה, והתחתנתי איתה. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב. אז יש שהרגישו. גם הרב קוק, יש לו קריאות גדולות. ומאמרי הראייה. תעלו לארץ, פיקוח נפש. הוא לא אומר, האור האלוקי שבארץ ישראל, ארץ הקודש, ארץ... פיקוח נפש. עלו. גם הוא ירגיש. הרב, רב אחד. הרב ורבתיק. הרב ירוחם ורבתיק. היה פה שר רב ורבתיק. בא לבקר בארץ. בא אל הרב קוק, אמר לו הרב קוק, כבודו ייתן לי את הדרכון שלי, אני אשמור עליו. כי יש גנבים, ערבים וזה. טוב, נתן לי את הדרכון. אחרי שבועיים שלוש, הוא אומר, עשיתי שינוי בדרכון של כבודו. במקום ויזה של תייר, תושב קבוע. הוא התבקר עם הרב קוק, נשאר פה. ולא חזר לגרמניה או לפולניה, וזה הציל אותו ממוות. אם כן, על מה דיברנו? כן. מלך שגזרותיו קשות גאמן. ספר כל התור נשאל הגאון מווילנה, איך תהיה גאולה? הוא אומר, יש ארבע אפשרויות. תשובה, הקץ המגולה, המן, הקץ המחוסה. תשובה, לא נספיק. הקץ המחוסה, הוא מחוסה. נשאר לנו הקץ המגולה, בניין הארץ, והמן. מהר, מהר הקץ המגולה, לפני שיבוא המן. בספרים של הרב קוק, של תלמידי הגאון מווילנה, דורש ציון ושלושה ספרים. מי יתאר דאגת רבינו, שכל ערב היה בוכה ואומר מהר, מהר, לפני שיבוא המן, מהר. בסוף מדינת ישראל קמה 8 שנים אחרי המן. אם הייתה קמה 8 שנים לפני המן, כולם יכלו להגיע לארץ. והגאון, מי יתאר דאגת רבינו? זה תלמידי הגאון מווילנה שעלו לארץ. 3 ספרים שקראתי את השם. דורש ציון ועוד 2.
גם הוא ירגיש. לפני... בשנת טק. טק, טר, טש. 200 שנה. ירגיש שכבר... אי אפשר. מסוכן. אם כן, גם זה תשובה. אז יש שעלו לארץ כי פחדו מהשואה והכל, אבל לא התאהבו בארץ ישראל. חזרו לשם, מרוסיה, עלו בארץ מיליון. שליש, חזרו, לא לרוסיה, לגרמניה. ברלין, חצי מיליון יהודים מרוסיה. למה ברלין? כי היהודים מרוסיה הם חרוצים מסודרים. איזה בטלן, בטלן, בטלן. ברלין זה טוב, מטורפים על כל הראש. שיעורים שלי, בכתב, מתורגמים לרוסית, מתורגמים לגרמנית, על ידי ידידינו רפאל פלאוט, מגיעים לקהילות יהודיות בגרמניה, 99% מהם זה רוסים, לא יהודים גרמנים וזה. זה לא מצב. הירידה מן הארץ הכי גבוהה זה עולים מרוסיה. אומרים, אתה צריך לגייר כולם. כי יש הרבה רוסים. גויים. 400,000. לא נכון. ואחר כך כל יום מה יקרה פה. זה לא 400,000, זה 300,000. ומה שמפחיד אותנו זה לא הנשים, זה לא הגברים, זה הנשים. 150,000. וזקנות, יוצא זה חשבון. איף. וילדות, איף. נשאר לך כמה עשרות אלפים. ורובם מתחתנים ביניהם. מה, בחורה מרוסיה התחתן עם ירזה? מתחתנים ביניהם. ומאלה! חלק גדול יורדים לחוץ לארץ. נשאר כמה אלפים. יודעים איך להפחיד. צריך ללמוד סטטיסטיקה. ללמוד סטטיסטיקה. ולנתח מסבים. חוזרים. ויש כאלה נשארים פה, והם צדיקים גדולים וקדושים, וכולו וכולו, ודאי, לא כולם. כן. לעשות מה? גיור לחומרה. לא, לא מדובר גיור לחומרה. הם רוצים לעשות גיור בלוף. אתה לא בעניינים. גיור בלוף הכוונה. את רוצה להיות יהודיה? כן, יהודיה. אבל אני לא מקיימת שום מצוות. הגיור לא חל. גיור לחומרה זה בסדר גמור. גם לא 0-0-1. אבל גיור לחומרה. ודאי, מעולה גיור לחומרה. אבל זה גיור לא אמיתי. את רוצה להיות יהודיה? כן, נגמר. ישבתי שנים בבית דין לגיור. מטעם הרבנות הראשית. בלופים. מספרים בלופים. אז המזל שהיה איתי, תלמיד חכם, הרב אליהו מלי, לקחתי אותי בית הדין. אי אפשר היה לבלף אותו. הוא ידע לשאול שאלות. היה אומר, אתה, איפה הילדים שלך? בית ספר. דתי? לא. שלום. שבוע הבא, מגיעים מרוסיה, איפה הילדים שלך? בית ספר דתי. הם מעבירים. ומה הם עושים בזמן הפנוי? משחקים עם חברים. יהודים הגויים, גויים. פעם הבאה, מה הילדים שלך עושים בזמן הפנוי? בני עקיבא. אפשר לדבר עם הילדים? כן. אתה הולך לבני עקיבא? כן. באיזו שעה? איך קוראים למדריכה שלך?
שקרן. חידשתי חידוש. מי שרוצה להתגייר, והילדים שלו לא הולכים לבני עקיבא, אי אפשר לגייר. זה חידוש ממש של בוגר בני עקיבא הזה. הגזמת, לא הגזמתי. מה מברכים אחרי לחם? ברכת המזון. תברך. הוא לא יודע לברך. אני לא אוכל לחם אף פעם. מה מברכים אחרי השירותים? הוא לא יכול לומר, הוא לא הולך לשירותים אף פעם. בית חרושת לשאלות מכשילות. רמאים ושקרנים. ואמרתי, אפשר לגייר. בחו. רימו אותם. אמרו, אתה תלך לאולפן, תעשה את הכריז לפני בית הדין, והכל יהיה בסדר. רימו אותם. הלכו לאולפן, שילמו כסף, הקדישו שעות, ובסוף יושב אחד שלא רוצה לגייר. אבל היו גם אלה צדיקים גדולים מאוד. פעם הייתה גיורת, גרמניה, צדיקה גדולה. גיירתי, יצא עם בחור, טלפנה אימא של הבחור. הבן שלי יוצא עם נאצית. אמרתי, לא נאצית, גיירתי אותה. לא, היא נאצית. פלאץ'. פעם ראשון, פעם אחידה בחיים שסגרתי את הטלפון שלי. והבחור יצא לתרבות רעה. הבחורה הזאת, בחורה נפלאה. התגרשה ממנו, לא יודע, התחתנה עם אחים. אז יש גרי צדק. אמיתיים. גדולים מאוד. אבל הם רוצים לעשות גיור כזה מהיר, אקספרס. זה לא גיור. שאלה אחרונה. האם צפוי שיבוא עוד היטלר אחד? שיבוא. אנחנו נסביר לו. אגב, בא אחד במלחמת השחרור. הרבה היטלרים. אחר כך מלחמת ששת הימים. אחר כך מלחמת יום הכיפורים. מלא היטלרים מסביב. נכון? הסבא שלך היה סגנו של סטלין. נכון? מה? הוא היה קצין גבוה בצבא האדום. רואים, אתה ג'ינג'י. שאלתי את הסבא שלו מה הוא אומר על הנכד. הוא אמר לי, טוב מאוד. הוא עשה תשובה עכשיו. איי, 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 איי. על מה דיברנו? זהו. טוב, עד כאן. דברים.